בכל יום אנחנו בגולדן אייג' פוגשים אנשים שהחיים שלהם השתנו ברגע אחד. ניתוח, נפילה, מחלה, או פשוט השנים שחלפו שגרמו להידרדרות תפקודית של הקרובים לנו מכל. מה שפעם היה פשוט לקום, ללכת, להתלבש, הופך למאבק יומיומי. בגולדן אייג' אנחנו מאמינים שאין גיל שבו אנחנו מאבדים תקווה. כל אדם, בכל מצב, יכול לחזור לתפקד, להתחזק ולהרגיש שוב שהוא מסוגל. עם מעל 2,000 לקוחות מרוצים, הפכנו לחברה המובילה בארץ בתהליכי שיקומים אישיים. יש לנו יותר מ-100 מאמנים בכל רחבי הארץ שמגיעים עד בית הלקוח. צוות מומחים שבונה תוכניות שיקום לפי מצב רפואי ותפקודי, והחלק הכי חשוב, זמינות תמידית לכל שאלה, כולל מעקב שבועי. בתור מנהל בית אבות, ראיתי מקרוב את הצורך והקושי של משפחות רבות למצוא פתרון אמיתי להורים שלהם. הם עוברים מרופא לרופא, עושים בדיקות, מקבלים תרופות, אבל אף אחד לא באמת עוזר להם לחזור לתפקד. עם הזמן הבנתי שלכל אדם יש את הכאב שלו, את הפחדים שלו ואת הצרכים האישיים שלו. אי אפשר לטפל באדם מבוגר בתבנית קבועה, כי כל סיפור הוא בעצם הליך שיקום אחר לגמרי. ולכן, בגולדן אייג' אנחנו מאמינים שההליך שיקום אמיתי קורה בבית. במקום שבו האדם מרגיש בטוח, במקום המוכר שלו. אנו בונים תוכנית מותאמת אישית, והתוצאות מדברות בעד עצמן. בגיל המבוגר, או אחרי פציעה או מחלה, אנחנו נתקלים לא רק בירידה בתפקוד, אלא גם בשינויים מערכתיים בגוף. לכן, אנחנו בונים לכל מטופל תוכנית שיקום אישית עם צוות מומחים, הכוללים רופאים, גרנטולוגים, אחים מוסמכים ופיזיותרפיסטים. יש לנו מטופלים שחוו מחלות כגון ניוון שרירים, אוסטאופורוזיס, אירועים מוחיים ומחלות אוטואימוניות. הם הגיעו אלינו שהם סובלים מחוסר שיווי משקל, שרירים חלשים, בעיות זיכרון ובעיקר חוסר מוטיבציה. התוצאות שלהם מדהימות, אנשי המשפחה פשוט לא מפסיקים להודות לנו. אנחנו ממש דואגים לטיפול רפואי מדויק, אבל עם נשימה. הגוף, הנפש, הבית, המשפחה, השגרה, הכל נלקח בחשבון. עם למעלה מ-95% הצלחה, אנחנו מצליחים להחזיר למטופלים שלנו את העצמאות שהייתה כל כך חסרה להם. אנשים שהתקשו לעמוד והיום הם הולכים. אנשים שאיבדו ביטחון בעקבות נפילה והיום הם מתפקדים בבית בלי שום עזרה. זה שינוי אמיתי באיכות החיים. ובסוף, אין דבר יותר מרגש מלראות את האור חוזר לעיניים לאנשים שאנחנו כל כך אוהבים.